אביב 401, מבקש את כל הכוחות הרלוונטיים בזירה. קיבלתי, תודה לך לך. חלמתי שיש לנו בן קטן, עם טלטלים כמו שלך. ילדים בגילה מעשנים, שותים אלכוהול, עושים סקס. תקימי את התחת שלך וטוסי לאוטו עכשיו. אני פה עם חברים. עזוב אותי, מה נראה לך? היי, די, אתה מבין? תתעוררי, אני אומר לך מה קורה בחוץ. החשד, קצין משטרה, עשרים נערים מינית. שמע, אני מרגיש שגילו איזה סוג של מתיחה. נפלו עליי השמיים, זה לא מתיחה. אתה יודע שעוד מהתקופה שהיית קצינור יש לנו שמועות לגבי עבירות מהסוג הזה? כלפיי? יהיה בסדר. נכון שיהיה בסדר? אמרת שלדים נגעתי או לא נגעתי? זה יכול להחלים, יש דברים שלא יכולים להחלים. בסופו של דבר, זה רק החיים שלך. זה מה שאני אומר לעצורים שלי. בלעדי איך אין לי כלום, את יודעת את זה. את החיים שלי. מה קרה? תראה, תראה, השכבת. לא, אני לא יכול להיות בלעדייך. את צריכה להבין שמרוב שאני אוהב אותך, אני עושה את זה.